מתרגשת, אז אני מעדיפה להקריא מהדף את הברכה שלי ליום הולדתך. אז ככה זה הולך. חברתי הנדירה, האדירה, המפיצה אור וחוכמה סביבה, האחת והיחידה שלי. את תמיד מרגשת בהקשבה שלך, במילה הנכונה, באמירה האמיתית ובתובנות הנפלאות שלך. את אישה ממגנטת ומאמינה שלא רק אותי. לאחרונה התגלית כלוחמנית אמיתית. את הגיבורה שלי, נורית. נורית, מאחלת לך ליום הולדתך ובכלל שפע של בריאות, מחזקת את ידך ושולחת לך חיבוק ענק. מאחלת לך המונים של מזל טוב, להחלמה מלאה ולרפואה שלמה. מאמינה שגם הפעם תצליחי ותחלימי. אני סומכת עלייך, חברה אהובה. אוהבת אותך בכל ליבי. נורית, חברה יקרה ואהובה, המון המון מזל טוב ליום הולדתך. עוד יגיעו ימים יותר טובים, יותר שמחים. את לביאה, את אמיצה, את לא מוותרת, ואנחנו כולנו לא מוותרים עלייך, ואת מתקדמת יפה, וניפגש עוד לפטפט ולשתות כוס קפה יחד. זר פרחים וירטואלי ממני, ואני אגיע עוד לחיבוק ולאחל לך שוב מזל טוב. בשורות טובות גם מעוזי. שנה טובה, בשורות טובות לך ולכולנו. היי נורית, חברה אהובה שלי ויקרה, לוחמת, אין דברים כאלה. שיהיה לך מזל טוב, שרק יהיה לך טוב, שכמה שיותר מהר נוכל ללכת שוב לגן סיפור. מאמינה שזה יהיה ממש בקרוב. מתגעגעת ואוהבת ממש, חברת נפש, תאומה, פשוט נפש תאומה. אוהבת אותך מאוד. נורית, מזל טוב ליום ההולדת. ואני אאחל לך הרבה בריאות ושוב בריאות. אני בטוחה שתתגברי גם על זה כמו שהתגברת. קטן עלייך, הכי קטן עלייך בעולם, באמת, כאילו, אין, את חזקה ותעברי את זה, זה אפילו לא שאלה, כאילו, אין לנו צל של ספק, אנחנו אוהבות אותך, אנחנו שולחות אנרגיות חיוביות ומחזיקות אצבעות לשבת ולחגוג איתך ממש בקרוב. אוהבות אותך. ביי. ביי. מזל טוב. אמנם אנחנו רחוקים, אבל עדיין חיבוקים, נשיקות והמון אהבה. שיהיה לך רק טוב, ואנחנו נתראה בקרוב. בינתיים מחזקים אותך, ותמשיכי להילחם ולהחלים. ואנחנו נתראה בקרוב, אוהבים. סבתוש, יום הולדת שמח, עד 120, שתרגישי טוב, שתצאי מהבית חולים כבר, ושנוכל לפגוש אותך, ולשחק איתך, ושתכיני לנו את האוכל הטעים שלך, וזהו, מזל טוב. אז דודה שלי, קיבלתי בוואטסאפ מרויטל שאמרה מיכל אמרה יש לה רעיון שאנחנו נשלח ברכה. מה אני הבבא שלי? לא, אני שואלת אותך מה אני בבא שלי, אבל בואי, תקרבי, אני אברך אותך. תקרבי, נברך אותך. שיהיה לך השפע של הבריאות והברכה והמזל, ושיהיה לך כל טוב בלב שלך, שמחות הרבה. היי נורית. יום הולדת שמח. בריאות איתנה. שתהיה לך שנה טובה, שנה של שמחות, של בריאות, של חוויות. החלמה מהירה, תהני מהנכדים, תהני מהילדים, תהני מהמשפחה. ורפואה שלמה, הכי חשוב. אוהבים אותך. אני אוהבת אותך ומחכה לפגוש אותך. מזל טוב, יום הולדת שמח, שתלכי בדרך הפחים בדרך הקוצים, שתצאי מהבית חולים ושתרגישי טוב. אוהבת. נורית היקרה, מזל טוב ליום ההולדת, מאחל לך שנים של בריאות טובה, שמחה, כיף עם המשפחה, המון אושר ובריאות. אוהבת. סבתא נורית היקרה, מזל טוב. מזל טוב. אנחנו אוהבים אותך, מאחלים לך המון בריאות ואושר ושמחה,
שתתאוששי מהר. החלמה מהירה. סבתא, אוהבים אותך. אוהבים אותך מאוד. עד 120. 120. ואל תתרגלי לנוח יותר מדי, כן? צריך עוד להכין קניידה לך. בסדר? יום הולדת שמח. אוהבים אותך כולם. מזל טוב. מזל טוב. מזל טוב. סבתא, מזל טוב יום הולדת שמח. שתלכי בדרך שלך בריאות, אושר ושתרגישי טוב. אני אוהבת אותך ואני אוהבת לצייר איתך ושאת מלמדת אותי דברים חדשים, שתצאי מהבית חולים ואוהבת אותך, ביי. היי נורית, מזל טוב, רצינו לאחל 120 וכמובן בריאות. אוהבים אותך מאוד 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 וחושבים עלייך כל יום ומאוד מאוד מתגעגעים ורוצים כבר לשמוע את קולך הרם שוב פעם. אז אוהבים מאוד מאוד והמון המון מזל טוב. מזל טוב, המון בריאות. מזל טוב נורית, מזל טוב. אני כבר בירכתי אבל עוד פעם לא יזיק. שלום נורית, גיסתי האהובה, מה שלומך? קודם כל שלך מזל טוב עד 120. אני בטוחה שזה עוד ניסיון שאת תעמדי בו בהצלחה מרובה, כמו שאת חזקה ואמיצה וטורפת את החיים. אז רק בריאות הכל שיבוא במהר, וכשאני אחזור מארצות הברית, אני בטוחה שכבר, א', אני אשמח מאוד לראות את שניפגש, וב', אני בטוחה שכבר תוכלי לומר כמה מילים, כמה שאת שמחה, מקווה לראות אותי, ובואי תאמר 3-4. מזל טוב לנורית, תגיד. מזל טוב לנורית. ביי מתוקה, אוהבת אותך היפה שלי. נורית יקרה, יום הולדת מאתגר היום הזה. אבל את לוחמת, ואת תגייסי את כל כוחותייך להשתקם ולהחלים. כל אוהבייך מייחלים לזה. אני ממתינה ליום שנוכל להגשים את התוכנית שלנו, להיפגש בבית קפה. מאחלת לך החלמה מהירה, בריאות טובה וחיבוק ענק. דודה נורית היקרה, יהיה הרבה מזל טוב, אושר, אהבה ובריאות. אנחנו שולחים לך הרבה כוחות ואהבה מארצות הברית הרחוקה, חושבים עלייך ואוהבים אותך. נשיקות, יום הולדת שמח וגם חג שמח. ביי. ביי. Happy birthday to you. Happy birthday.